מדיטציה שנייה, IFS. נשימת אחדות עליונה. נשמת החיים הזורמת דרכך. שבי בנוחות, הרפי את הגוף ונשמי באופן טבעי. שימי לב, מי נושם עכשיו? האם זה אני שצריכה לנשום? או שיש בתוכך תחושה שהנשימה פשוט מתרחשת? אם מופיעים חלקים, חלק שחושש לאבד שליחה, חלק שרוצה להבין, או חלק שמרגיש או בטוח, מרגיש לא בטוח, אמרי להם בלב, אני איתכם. אתם יכולים לנוח רגע. אני איתכם. אתם יכולים לנוח רגע. תפני את הקשב אל התחושה שיש בתוכך, מרחב גדול יותר מכל חלק. ככל שאת נושמת, הרגישי. הנשימה לא רק שלך, היא עוברת דרכך. בזמן השאיפה, הרגישי שהחיים נכנסים בך. בשאיפה, החיים נכנסים בי. בזמן הנשיפה, הרגישי שאת מתרחבת אל מעבר לגבולות הגוף. דמייני שהלב והנשימה שלך פועמים יחד עם הסביבה, עם החדר, עם האוויר, עם החיים. עם עולם מחשבה, אמרי, זה חלק שחושב. חזרי על התחושה של זרימה. אמרי לעצמך בשקט, יש בי חלקים, ויש בי סוף שמחזיק את כולם. ויש בי נשימה שמחברת אותי לחיים. ברגעים קצרים, אפשרי לעצמך להיות פחות ממי שעושה, יותר מי שנושמת. סיימי בתחושה של חיבור בין החלקים, בין הגוף, בין החיים עצמם. תודה להשתתפות.